אני רוצה שתסתכלו פה על מהלך מאוד מאוד חשוב שקרה בתחילת המשחק. מוזס הזה, שחקן אגדי, ואביב אהרונוב, חושב ששניהם יגיעו ליורוליג. אז מה הוא עשה פה? שימו לב איך הוא מבקש את הכדור. הוא נמצא קרוב לאיזה 2 שניות, 3 שניות שהוא מבקש את הכדור בשביל שיוכל לקלוע אותו, אוקיי? הרבה מאוד שחקנים לא מבקשים את הכדור ולכן הם לא קולעים, אוקיי? ככל שאנחנו נבקש יותר את הכדור כמה וכמה פעמים, השחקן יוכל למסור לנו ואנחנו נוכל לקלוע. אוקיי, אז אני שוב מראה את זה, שימו לב, גם בסרטון עצמו שהוא מדבר, הוא אומר, תביא לי, תביא לי, תביא לי. שימו לב, תביא לי, תביא לי, תביא לי, תביא לי, מקבל, והוא ישר זורק את הכדור. הוא לא חושב האם לזרוק, לא לזרוק. הוא בא, מקבל, טק, זורק ישר, בגלל שהוא מאמין בזריקה שלו, עבד על הטכניקת זריקה שלו לפני כמו שצריך, הוא בטוח בה, מקבל, זורק. אי אפשר לחשוב על